בוקר טוב, איציק. בוקר טוב, שלומך? גיא. תודה, ושלומך? בסדר גמור, בסדר. בסדר גמור. אנחנו בהפסקת אש עכשיו, ומקווים שניכנס לתקופה שקטה. ויוון תעלה לכותרות? כן, בקרוב, קרוב. כן, האמת היא שאחד המקומות היחידים כמעט שכרגע יש אליהם טיסות, זה יוון. כן, יוון. כולם נוסעים עכשיו דרך יוון. מהמם. אז בוא, יוון, כן, בוא, זה בעצם הפגישה הרביעית שלנו. אנחנו במפגשה הראשונה עשינו סקירה גיאוגרפית של יוון, דיברנו על האזורים השונים, אמרנו שיש את יוון היבשתית, יש את הפלופונס, יש את האיים שעליהם אנחנו נדבר נרחיב היום. ודיברנו על התרבות היוונית, דיברנו על ערי הפוליס היוונית, על הפולייס, על היחסים ביניהם, על הקשר בין הגיאוגרפיה להיסטוריה ולתרבות, דיברנו על אירועים היסטוריים, גם מהעבר וגם מההווה, מלחמת העצמאות היוונית שהתפתחה במאה ה-19, בשליש הראשון של המאה ה-19. שנות 2030. 2030 של המאה ה-19, נכון? ובמפגש הקודם שלנו הקדשנו לפלופונס, החלק הדרומי של יוון, לאתרים, להיסטוריה, אירועים שונים שהיו שם, אזור מאוד מאוד יפה. ואולי לפני שאנחנו מתחילים לדבר על האיים, רק נזכיר ששנינו עובדים בבית הספר לתיירות. רק זה קורסים, מרצים, מדריכים, הכשרת מדריכים, גם בקורסים של מורי דרך, וגם בקורסים של מדריכי טיולים לחול. והיום אנחנו עם האיים של יוון. האיים של יוון. ויש מלא איים, כמה איים יש ביוון? 3,000 אומרים. בספרים שונים, זה משתנה, אבל בשוליים. שאלה כמה סלע צריך להיות גדול כדי שנגיד זה אי או שזה עוד סלע. לא, קוראים להם איים, לכולם כמעט. כמובן שחלקם לא מיושב, והמיושבים, חלקם הגדול התפרסם בזכות מה שננסה היום באמת להציג, האיכות והאופי התיירותי שלהם. הם אטרקציה תיירותית בהרבה מבנים, נוף, קולינריה, מוזיקה, תרבות, מה שישראלי ממוצע. יש גם ים. כן, וים, מה שישראלי אוהב לקרוא בטן גב. בטן גב עם הרבה ניחוחות. כן. קבוצות האיים או האיים היוונים מתחלקים לכמה קבוצות, אנחנו נייחד מילים לחלק מהם. חלק מהאיים האלה קרויים, למשל, הקבוצה הדדקונית, דדקונוס או דודיצ'י באיטלקית, זה 12 דדקונזים, 12 האיים. שם מפורסמים שבהם זה רודוס, אחד מה-12 המפורסמים, קוס, לארוס, שזה דרום מזרח. דרום מזרח. חלק הדרומי וימיני של המפה. כן, האיים הקיקלדיים, שמהם אנחנו נדבר אולי היום על האי סנטוריני, שהוא תופעה גיאולוגית מאוד מאוד ידועה. רגע, הקיקלדים הם נקראים כך כי הם מסודרים במעגל. קיקלוס זה מעגל, והם מסודרים במעין מעגל, מכאן וזה שמה. הרבה יותר, זה משהו כמו 220 איים. כן, הרבה יותר. האיים היוניים, כי הם נמצאים בים היוני, שזה בצד המערבי, שהמפורסם בהם זה, ונדבר עליו, קורפו, זקינטוס, שניצא ביציאה המערבית של מפרץ קורינטוס, כן, גם כן אי מפורסם וידוע. גם לפקדה נמצא שם, נכון? נכון. שזה אי שחוסך את המעבורת. המעבורת. יש גשר. אכן, האיים הספורדיים, הם ספורדיים, הם מפוזרים פה ושם, שם ופה. שקרובים מאוד לטורקיה. קרובים לטורקיה, מאוד מאוד צפון, כן, האזור הצפוני של הים האגאי, הצפוני מזרחי. האיים האגאיים, צפון האגאיים, כן, יש שם לסבוס, למשל, אחד מהמפורסמים. האיים הסירוניים, במפרץ הסירוני, הזכרנו אותו באחת הפגישות, בפגישה הקודמת, המפרץ הגדול, בין פלופונז לבין היבשת או יוון המזרחית. ויש את האיים המפורסמים, כן, קרטים, ששייכת לקבוצה נוספת של איים. האי קרטים הוא אי מהידועים, האי קורפו, שנזכיר ונדבר. שוב, איים שמתאימים מאוד לאנשים, גם בגילנו, אבל בעיקר לצעירים שאוהבים לצאת ולבלות,
ולראות את הפן הזה של יוון, שהוא גם מכניס אותך למערך שלם של פעילויות, אם זה שייט, אם זה כמו שפעם עשו ברודוס רכיבה על חמורים, או באי הידרה, שהתפרסם בגלל נוכחותו של ליאונרד כהן, שהיה לו שם בית. זה אי בלי מכוניות. אי בלי מכונית, בלי מכוניות בכלל, ולכן הייחודיות הזאת בהחלט באה לידי ביטוי בכל ההזדמנויות שבהם אתה לוקח כיעדים תיירותיים חלק או אחד או חלק מהאיים. טוב, אז אנחנו רוצים לעשות highlight על כמה מהאיים האלה שהזכרנו. בהחלט. בוא נתחיל עם אחד שאני מאוד מאוד אוהב. הוא גם, נראה לי שהוא הגדול מכולם, 8,000 קילומטר מרובע, קצת יותר אפילו, וזה קרטים. האי קרטים. נכון. אז הוא נמצא קצת דרומה, בערך 150 קילומטר מאירופה, 300 קילומטר מאפריקה, שעה וחצי טיסה מישראל, משהו כזה, מאוד נוח ו... הוא נחשב בעצם לגבול הדרומי של יוון, במובן מסוים. נכון, נכון. אז בוא נזכר באיזה סיפור, היה סיפור מיתולוגי, שסיפרנו אותו בקיצור, בהקשר של אתונה. כי הוא מקשר בין אתונה לבין קרטים. נתחיל עם זה, כי זה באמת, זה וואחד סיפור. זה סיפור מטורף על אהבה בין אישה לבין פר. אוי, זה מתחיל נורא. כן, נכון. אז כן, אז הכל קורה כשמלך בשם מינוס, שהוא המלך של קרטים, נזכיר אולי אחר כך גם איך הוא נולד, זה גם מעניין, אבל המלך מינוס, הוא מקבל במתנה פר, אני בכוונה אומר פר ולא שור, כי הפר הוא פורה, והשור הוא בעצם פר מסורס, הוא מקבל פר, ופוסיידון אומר לו, כשהפר יגדל תקריב אותו, אבל הפר הוא כל כך יפה, שהמלך לא רוצה, הוא חס עליו, אז פוסיידון כועס, כן, אתה מעז להמרות את פי האלים, וכעונש הוא גורם לאשתו של המלך, לפסיפיה או פסיפאי, להתאהב בפר. היא מנסה לפתות אותו. והיא מסתובבת לפניו, ובוסם, ולא עוזר שום דבר, הפר לא בא לו עליה. אבל יש מישהו מאוד מאוד חכם, אחד מהאנשים החכמים במיתולוגיה, שנקרא דדלוס. הוא נמצא בקרטים, והיא מתייעצת איתו, ודדלוס אומר, אתה צריכה להראות קצת יותר כמו פרה, כדי שהפר לשים עין עלייך בדיוק, אז זה בונה לה מין מתקן דמוי פרה, כנראה מורח עליו כל מיני חומרים מעולם הפרות. מהנדס ידוע. כן, מהנדס, וכנראה גם ביולוג, זואולוג כנראה, וזה עובד הפעם, והפר מאוד מאוד מתעניין בה, וכתוצאה מהמפגש הפורה בין המלכה לפר, נולד תינוק שמקבל את השם מינוטאורוס. עכשיו, מה זה הסיפור? אז מה זה מינוטאור? זה טאור או טאורוס, זה שור, או פר, סליחה, כן, זה פר. ומינוס זה פשוט הבן של מינוס, כי הוא לא באמת הבן שלו, אבל הוא האב שהולך לגדל אותו, ומינוס מאוד מאוד מתבייש, הוא מבין שזה העונש שלו, והוא פונה לדדלוס, שהוא כועס עליו מאוד. הוא אומר לו, עכשיו תבנה איזשהו מתקן, איזשהו לבירינט, מבוך. תסתיר אותו. כן, שלא יוכלו לראות אותו, ואנחנו נאכיל אותו. מסתבר שהפר הזה אוהב לאכול בשר אדם. צעירים בעיקר. וזה נותן לנו משהו עכשיו על הסיפור הוא סיפור מהמיתולוגיה. יש שיקראו לו אגדה. אבל אנחנו כן רואים לפעמים בתוך הסיפורים של המיתולוגיה אלמנטים היסטוריים. למשל את העליונות של קרטים על אתונה. אז קרטים מכריחה עכשיו את אתונה לשלוח לכל שנה 7 גברים ו7 בחורות, 7 בחורים ו7 בחורות. אוכל למינוטאורוס. והבן של אגאוס, הזכרת לפני 3-4 דקות כן. את השם הים האגאי. הים האגאי. אז המלך אגאוס שולח את בנו, הוא לא רוצה לשלוח, אבל הבן אומר לו, אני יוצא, תזאוס. הוא יוצא לשם, הוא מגיע לשם, הוא מגיע לקרטים, הוא מגיע ללבירינט. הוא פוגש את הנסיכה אריאדנה, שהיא בעצם אחותו של המינוטאור, והיא מתאהבת בו, בתזאוס. והיא אומרת לו, ביטוי, קצה חוט, נכון? אנחנו רואים לפעמים בכותרות, למשטרה יש קצה חוט, למשטרה אין קצה חוט. מה זה קצה חוט? זה החוט הזה שאריאדנה נותנת לתזאוס. אומרת לו, תקשיב, תקשור, אחרת אתה לא תוכל למצוא את הדרך חזרה, כי המבוך שבונה דדלוס זה לא מבוך רגיל, זה לא המפטון קורט, שאתה 20 דקות מאבד את הדרך ובסוף מוצא.
זה מבוך תלת מימדי, והוא מצליח למצוא את המינוטאור, הוא הורג אותו, יוצא בעזרת החוט, לוקח את אריאדנה איתו, זונח אותה על איזה אי, זה דבר שקורה הרבה במיתולוגיה, אנשים נזנחות, אבל במקרה שלה היא דווקא סיימה טוב, כי מי שמוצא אותה ישנה, זה דיוניסוס, אל היין, והוא בסוף התחתן איתה. תזאוס חוזר, האלים כועסים עליו, בגלל הדרך שבה הוא התנהג לאריאדנה, והם מטילים עליו שכחה. היה לו הסכם עם אביו, אם אני אחזור בחיים, אמר לו תזאוס, אני אחליף את המפרשים למפרשים לבנים. הם מטילים עליו שכחה, הוא משאיר את המפרשים שחורים, כפי שהם יצאו, והמלך אגאוס רואה את המפרשים מרחוק, מתאבד, קופץ לים, ומאז הים נקרא על שמו, אגאוס, הים האגאי. אז בעצם אנחנו מדברים כאן על תרבות, נכון? תרבות, שנקראת על שמו של המלך מינוס, התרבות המינואית, נכון? מה יש לנו? התרבות המינואית היא בעצם פאזה אחת קודמת לתרבות המיקנית, שהזכרנו אותה באחד המפגשים הקודמים, שנפרסה על פני כ-500 שנה, בין 1600 ל-1100 לפני הספירה, כמובן אנחנו מדברים על לפני הספירה, אז אם ניקח פאזה אחת עוד לפני, מבערך האלף השלישי או 2000, 2200 לפני הספירה, ועד 1500, 1600 לפני הספירה, זו תרבות מינואית. התרבות המינואית מרכזה בקרטים, יש שם כמה ביטויי תרבות, אומנות, תרבות, שנותנים לנו את הפריזמה לנסות ולפענח את רזי התרבות הזו. למשל, אז בואו נגיד, קנוסוס, שהייתה הבירה של התרבות הזאת, נחפרה ושוחזרה על ידי ארכיאולוג מודרני בשם אבנס, שעשה שם כמה פעולות שלא כל כך מצאו חן בעיני ארכיאולוגים אחרים. הוא מצא מבנה שכמו שסיפרת לנו שם, עונה מאוד לתפיסה של מה שהיה לבירינט. מבנה ארמוני מאוד מאוד מורכב, עם עשרות חדרים ופניות ומבנים. ככה יכול להיות שיש כאן חיבור למיתולוגיה ולבניית הלבירינט של דדלוס, אבל את אחד הנדבכים הגבוהים העליונים של הלבירינט הזה הוא שחזר, את הארמון הידוע שחזר, ולא רק שחזר, הוא גם הוסיף הרבה מאוד צבע. כן, זה אחד השחזורים אולי היחידים של פריט תרבות יווני כלשהו, מתקופה כלשהי, שאתה רואה עמודים, כותרות צבועים, בצבעים בסיסיים, עמוד אדום, עמוד ירוק, עמוד כחול, וזה קצת, הוא טוען שהוא שחזר דברים אמיתיים. אז לא ברור מה הוא המציא ומה הוא בדיוק מה שהיה הנושא לביקורת של ארכיאולוגים אחרים, זה העובדה הזאת שציינת הרגע, שאתה חייב לתת למבקר פחות או יותר מה זה in situ, מה שקוראים בלטינית, מה זה on the site, מה היה ככה ומה לא. אין פס שחזור. ומה זה שחזור. פס שחזור, וזה קצת בעיה. זה דבר אחד שאתה יכול לראות. דברים נוספים מציורי קיר, היה להם איזשהו שם, אפרופו פר, זה מינוטאורוס, הפר הזה או פר אחר, איזשהו ספורט, שגם היום עושים אותו ומזכירים אותו אפילו צעירים מאוד מאוד אתלטים ומיוניים עושים אותו גם היום, נותנים לשור או פר, בדרך כלל זה שור כי הוא מסורס והוא יותר אנרגטי, לרוץ ממולך, וברגע האחרון שאתה מחליט, וזה על חייך, אתה מהמר, אתה עושה סלטה, מה שנקרא בשפת הקרקסים, סלטה מורטלה, סלטת מוות, מעל הפר ונוחת מהצד השני שלו. יש ציורי קיר עם הביטויים של התחרות הזאת, ודבר אחרון, כבר לא רואים את זה בקריטים, אז גברים לא לרוץ לשם כל כך מהר, אבל מציורי הקיר מסתבר שנשות קריטים, המינואיות הלכו עם חזה חשוף. זו הייתה אופנה שלהם. אז מה קרה לזה? למה זה נגמר, אתה שואל? התרבות הזאת, איפה היא? אין לי מושג. לא, בלי קשר לחזה החשוף. כנראה שחייתי חזיות החליטו לגנוז את ה... לא, אבל בסדר, אולי זה פחות או יותר קריטי. נדבר על אחת ההשערות ככה, לפני שניפרד היום, נדבר על אחת ההשערות של מה קרה לחיסול התרבות הזאת. כן, אז אתה תדבר בהקשר של משהו אחר. רוב הישראלים שנוסעים לקרטים, לא באים לראות ארכיאולוגיה,
להגיע, לא. ורוב המטיילים בכלל לא, נוף. או שלא ישמעו על קנוסות, או שלא... כן, יש את תלכו הקניון לבקר. הידוע, קניון, תכף סמריה. סמריה, רציתי להגיד, השומרון, זה תמיד אצלי, העוקץ צריך להזכיר לי עצמי את השם, סמריה, שהוא קניון מדהים, ולעשות אותו באביב, בתקופת הפריחה, כן, עשיתי אותו עם קבוצות, פעמיים, לא זוכר. 17 קילומטר. 17 קילומטר, צריך לשם ללכת עם מטיבי לכת, אבל מטיבי לכת ייהנו מיום, יום פשוט, יום מלא, מבוקר ועד אחרי הוא הצהריים. נמצא במערב. בצד המערבי ממש של במערב, האי, כן. והוא אחד הדברים היפהפיים. כמובן הרקליון, חניה. רגע, שנייה, עם וכל הסמריה, כן. כשבאים עם קבוצות, אוקיי. אז כמובן יש לנו את האוטובוס שלנו שמביא אותנו. שמחכה לנו. תיירים עצמאיים ששוכרים רכב, בדרך כלל שוכרים רכב בקרטים, אז לסמריה אי אפשר להשתמש ברכב. לא. כי לא מתחילים ומסיימים באותו מקום, בדיוק. צריך אתה לקחת, צריך יש לעשות מין הקפצה. עסקה כן, טוב כזאת. שהזכרת את זה, כי אני יוצא לשם עם קבוצות, והאוטובוס בא לאסוף כן, אותנו. אז קונים עם נכון. כרטיס כזה, שהוא חבילה, שלוקחים אותך בבוקר מוקדם לנקודת ההתחלה, שזה בגובה של אלף. אפילו 1,200 מטר, כמה שאני זוכר, מתחילים בנקודה הזאת, וכל היום יורדים, עד שמגיעים לים. נכון. ובים יש מעבורת, שאחת יוצאת ב3 ואחת יוצאת ב6, תלוי כמה מהר הלכת, והמעבורת מחזירה אותך לנקודה אחרת, שממנה יש הסעה חזרה לאן? לחניה. חניה, אז זהו, בדיוק התחלתי להזכיר, וזה אולי טוב שפירטת את הצעד הלוגיסטי הזה, כי באמת מטיילים עצמאים חייבים לדעת את זה, וכדאי שיכינו מראש מידע, והזמנות בהתאם וכו'. חניה או חניה, כפי שאנחנו קוראים לה אולי בטעות, הרקליון, שזו עיר נוספת, חניה היא עיר יפהפייה, אגב, היהדות בקרטים, גם היא באה לידי ביטוי, שרידי בית כנסת. היחידי שיש בקרטים. היחידי שיש בקרטים נמצא בחניה, וזה נותן בהחלט תובנה בצד הזה, והרקליון שהיא עיר הבירה היום של קרטים. אז רגע, בוא נעשה רגע סדר, כי קרטים הוא אי ארוך. אי ארוך וצד, שחניה נמצאת במערב. נכון. והרקליון נמצאת במזרח יותר. מרכז מזרחי. מי שבא לסוף שבוע, בדרך כלל לא יגיע עד המערב. יפה. אבל אם שווה להגיע לקרטים אפילו לשבוע שלם. שווה. אז מה נעשה במזרח? נגיד שאנחנו באים לסוף שבוע, נחתנו בהרקליון. אחד המקומות, רוב התיירים ייסעו משם קצת מזרחה למפרץ איוס ניקולאוס. כן. שם שפע של מלונות, אגיוס או איוס, ניקולאוס, ניקולאוס הקדוש, נכון, שזאת עיר, או בוא נאמר מרחב תיירותי מאוד מאוד מעניין, וכמובן אפשר לחדור למרכז, האי שזה קנוסוס, הבירה והאתר הארכיאולוגי, שהוא לכשעצמו בהחלט מעניין וראוי, זה פחות או יותר במוזיאון, ובאחד המקומות, אני לא זוכר בדיוק, באחד המוזיאון יש ביטוי גם לעניין הזה, קרטים הייתה אחד היעדים המאוד עוצמתיים וחשובים של הצבא הגרמני הנאצי, מלחמת העולם השנייה, וידועה המתקפה של צנחנים גרמנים שהוצנחו בקרטים וכבשו את האי במהלך מלחמת העולם השנייה. כן, במפרץ הזה שבמזרח, במפרץ איוס ניקולאוס, גם יש שם כמה טיולי ג'יפים מאוד נחמדים שאפשר לעשות, כולל המערה שבה נולד זהוס. הרי זה סיפור שסיפרנו ממש במפגש הראשון שלנו, על איך העולם התחיל מהיסודות, ואחר כך היו הטיטנים, ואז אותו טיטן, כרונוס שבלע את ילדיו אחד אחרי השני, חוץ מאת זהוס. אז זהו, במקום זהוס נתנו לו אבן עטופה בחיתולים, ואת זהוס השאירו במערה בקרטים, ששם הוא גדל. לאחר מכן הוא חטף בחורה בשם אירופה, והביאו אותה לקרטים, יש אפילו עץ שאומרים פה הוא ישב עם אירופה, ובעצם אירופה הייתה אימא של מינוס, שהזכרנו. סוגרים כאן איזה מעגל קטן. אבל במפרץ איוס ניקולאוס יש גם שייט קטן ונחמד, לאי המצורעים. נכון, האי של סופיה. שנקרא ספינלונגה. אז זה אי קטן, מבוצר, שבעבר היו שולחים אליו את המצורעים, סיפור מטורף. מחריד. סיפור אמיתי, שכדאי לקרוא את הספר האי של סופיה, מסופר בצורה מאוד מאוד יפה. אז היום זה אתר תיירותי, אבל בעבר, מי שהיה חולה בצרעת, זו הייתה מחלה חשוכת מרפא, כדי שלא ידביק את האחרים, היו פשוט מעלים אותו על סירה, הוא היה מגיע לאי המצורעים, מרחוק הוא רואה
את הבית, איפה שמשפחה שלו גרה, אבל הוא לא יחזור לשם לעולם. יותר. כן, אז היום שייט נחמד ויפה, סיבוב קטן באי. באווירה אחרת. וככה, בין לבין, בין האזור של מפרץ איוס ניקולאוס והרקליון וקנוסו שהיא לא רחוקה משם, לבין חניה שנמצאת במערב, יש גם מנזר מפורסם בשם ארקדי, שהוא גם נקודה חשובה, סמל המאבק ההירואי של קרטים במאה ה-19, שבין העות'מאנים לבין היוונים שמנסים להשתחרר. ושם היה סיפור כזה, קצת כמו מצדה, שהעות'מאנים התחילו להרוג אנשים, והיוונים פשוט פוצצו את עצמם. כלומר, שרק שלא ניפול בחיים לידי העות'מאנים, איזשהו סיפור של התאבדות. והמון המון חופים, המון חופים יפהפיים, שחלקם מפורסמים. איוס ניקולאו זה מלא מלונות ומלא בתי עסק ובתי קפה, אבל המון המון חופים בין לבין, בהרבה מקומות אפשר לרדת לחופים ולמצוא מקומות שקטים ויפים, ובאמת, אז קרטים לא רק סוף שבוע, אלא ממש יש הרבה מה לעשות שם. בהחלט. ושוב, אני אומר שוב, דיברנו על זה בפעם הקודמת, עדיף להימנע מהקיץ. מסוף אפריל, אמצע סוף אפריל, מאי, יוני עוד אפשר, יולי, אוגוסט. חום יולי, אוגוסט, לא. וספטמבר גם כיף, כי יש כבר מלא תאנים. כן, ובסתיו שוב. מלא תאנים בכל מקום. תאנים. בדיוק העונה ככה שמתחילה. יפה, אז אוקיי, אז דיברנו קצת על קרטים. על קרטים. איזה עוד אי אתה רוצה להתייחס אליו? אני מאוד אוהב לטייל, נבחר בכמה, אבל נגיד האי קורפו, שהוא אי גדול, מהאיים הגדולים, אם תרצה נדבר עליו מעט. קורפו אמרנו במערב, זה חלק מהאיים האיונים. הוא כבר נמצא במערב, הוא צמוד מאוד ליבשת, הוא אגב גם נמצא מול אלבניה, פחות או יותר. באחד הטיולים, יש ורסיה של טיולים שאפשר לשוט לאורך האדריאטי, ואתה יורד לחופים של מונטנגרו, של אלבניה, וקורפו, שהיא עיר יווני עולם, אבל היא בהחלט הוא נמצא באמת קרוב לשם. הייתי אומר שבקורפו שוב יש את הסיפור היהודי, את הקהילה מאוד מאוד מעניינת. היה פעם, נדמה לי הוא היה שר תחבורה, היה בארץ שר שנשא את השם קורפו, לא זוכר את שמו הפרטי, שהוא משם, הוא היה שר התחבורה נדמה לי, ובית הכנסת בקורפו עומד על תילו, אפשר לבקר בו, קרוב מאוד לשוק, צמוד לשוק, אתה יורד מהספינה, או איך שאתה מגיע לה, בדרך כלל לכיכר מרכזית, ואתה מגיע ישר לתוך שוק ובית הכנסת, ואולי חשוב לציין בשביל התיירים, כן, מסעדות ובתי מלון, מאוד מאוד מקבלי קהל, ואחד המשקאות הפופולריים שנולד ומפרסם את קורפו, זה הליקר של מה שאנחנו קוראים בטעות לפעמים תפוז סיני, של הקונקוואט. הקונקוואט פעם גידלו בקורפו, וזה היה אחד המוצרים שפרסם את הקהילה היהודית בקורפו, גידלו שם אתרוגים. ואנחנו יודעים שיהודים משתמשים באתרוג לא רק להכנת קונפיטורות וריבות, שזה בהחלט מעדן, אלא לצורך ביצוע המצוות של חג הסוכות. אבל היום אני לא חושב שמגדלים יותר אתרוגים, אולי פה ושם, אבל עברו לקונקוואט. והליקר קונקוואט של קורפו הוא מן הידועים. כן, אז הזכרת את הקהילה היהודית, היו גם כמה סיפורים, היות ושם הייתה הרבה מאוד השפעה ונציאנית, לאורך החופים. כן, בכלל. ונציאנים הם קתולים, וכמה סיפורים קשים, גם בין המאה ה-15 למאה ה-17, סיפור של מה שנקרא עלילות לחם קודש. לחם הקודש. והיה גם סיפור של עלילת דם. אז מה זה? עלילות לחם קודש, בעצם אחרי שנוצרים מברכים על לחם הקודש, הוא כבר לא לחם, הוא היה לחם כשעשו אותו, אבל אחרי הברכה, גם אצל קתולים וגם בתפיסה האורתודוקסית, קורה איזה מין קסם, איזה מין הוקוס פוקוס, איזה הוק אסט קורפוס בלטינית, זה הגוף, ואחרי הברכה הזאת, הלחם הזה והיין הופכים להיות לבשר של המשיח ולדם של המשיח. עכשיו, לפעמים נשאר, מחלקים את זה לאנשים, כן? אנחנו רואים את זה בסרטים, כן? The body of Christ, the body of Christ, כן? כלומר, הגוף של המשיח, שמים לאנשים בפה. זה מהות הטקס, כן. ולפעמים נשאר
הקתולים משתמשים בקרקרים, האורתודוקסים משתמשים בלחם של ממש, וכשנשאר מה עושים עם זה, אז לוקחים את כל הקרקרים, שהם הבשר של האדון, בשר המשיח, בשרו של ישוע, שמים אותו בתוך תיבה שנקראת רליקווריום, כן? תיבה לשרידי קדושים. שאריות, כן. ואז, מה האשמה? שהיהודים הגיעו בלילה, גנבו את לחם הקודש, והתעללו בו. טרחו עליו, השפילו אותו, קיללו אותו, דקרו אותו, ותמיד יש איזה מישהו שמעיד שהוא ראה, וזה נשמע לנו היום מופרך והזוי, ואולי אפילו קצת מצחיק, אבל זה לא מצחיק בכלל, כי על רקע האשמות האלה יש פוגרומים. יש כ100 עלילות לחם קודש מתועדות ברחבי אירופה, וכמה מהן היו בקורפו. לא רק בקורפו. וסיפור נוסף הוא מ-1891, סיפור של עלילת דם, שהאשימו את היהודים המקומיים בחטיפה של ילד נוצרי לצרכים פולחניים. אבל חוץ מזה, בוא, קצת עגום, כן? תמיד יש לנו את ההיסטוריה. בדיוק, למה חזרנו? יהודים באירופה, תמיד יש לנו היסטוריה, לפעמים ההיסטוריה היא כבדה, והרבה פעמים יש איזשהו סיפור עגום כזה או אחר, אבל קורפו זה גם מקום מהמם לנופש, נכון? הרבה אנשים מגיעים לשם לנופש, או בטיסה ישירה, או אולי אפילו מיאנינה, נסיעה קצרה, מעבורת, וחופים מדהימים. לאורך הדריאטיק. ויש רק בעיה אחת שאני מכיר מקורפו, שבעצם היא בכל יוון. שזה קצת מצחיק העניין הזה, שהייתי בטיול משפחתי, אתה בטח מכיר את העניין הזה, שאתה בא לכפרים היווניים, גם באיים וגם בהרים, ויש רעש מחריש אוזניים של ציקדות. ציקדות, וואי. עכשיו, גם לנו יש ציקדות, מין זמזום כזה, אבל פה זה מאוד עדין, ושם זה מחריש אוזניים, לגמרי, כן. ובקורפו זה ממש ממש חזק. זה שם סי. עכשיו, זה כל הזמן ברקע, אז באיזשהו שלב אתה מפסיק לשמוע את זה. ואז מישהו אומר לך את המילה ציקדות, פתאום אתה שומע את זה. למה אמרת ציקדות? תמיד יש את ה... כן, אל תגיד ציקדות, כן. שלא נשמע את זה. כן. ובאמת ההרגשה, אתה הזכרת את זה ככה בחצי משפט, ההרגשה כשאתה מסתובב בסמטאות העיר, יש לך הרגשה שאתה באיטליה, ולא ביוון. הסגנון, הארכיטקטורה, היא מאוד מאוד איטלקי, במקרה הזה ונציאני, מתוך... קרקירה נדמה לי שהם קראו לוונציאני. כן, כך קראו לעיר, כן. זהו, אז זאת חוויה. אז קורפו באים האיונים, באותו קו לא הרחק משם, נמצאת לפקדה, שזה אתר נופש מדהים. הנוחות היא שנגיד כשמישהו יורד ביוון היבשתית, שמגיע מהצפון לכיוון ינינה, והוא יורד למטה, דרומה, לכיוון תעלת קורינטוס, בדרך אפשר להיכנס ללפקדה, בלי לעבור למעבורת, להיכנס עם הרכב על גשר. כן, קרובה לחוף. שנמצא למרגלות צוקים צלולים. מצוק אדיר, כן. מצוק אדיר וחוף מאוד מאוד מוצלח. כן, אז לפקדה בהחלט מקום ראוי לנופש, מקום בהחלט ראוי לטיול עצמי, מה שנוח שם, כן, אנחנו שוב, אני לא יודע, אתה גם מטייל יותר עם... אני ביוון בדרך כלל מטייל עם קבוצות, כך ש... כדאי גם להבהיר את הנקודה הזו, יוון היא מאוד נוחה לטיולי משפחה, לטיולי בודדים עם רכב, היום בכלל השילוט, הכבישים השתפרו, מאז ההשקעה האחרונה של האיחוד האירופי ביוון, בדרכים, בכבישים, באתרים, וזה ראוי לציין. ובכל מקום האוכל מאוד מוצלח. האוכל ביוון... קשה ליפול עם הנושא הזה של אוכל. קשה ליפול ביוון. הממולאים, היוגורט המדהים שלהם, אז לאוכלי לא כשר, הממולאים בשר עם היוגורט זה אחד הדברים המאוד נפוצים, שוב אני אומר, לאוכלי הכשר, צריך לשים לב. המרקים, כמובן הסובלקי, השיפודים של בשר מעולה, ומה לא, והמשקאות. ובהרבה מאוד מסעדות מאוד מעניין, פרחי קישואים ממולאים. פרחי קישואים ממולאים, אגב גם באיטליה. אצלנו זורקים את הפרח של הקישור. מי מתעסק עם הפרח? ושם ממלאים את הפרחים, זה מאוד נחמד. והבצקים הממולאים, כן, הספינקו פיתה, ספיניץ' פיתה, לחם, כן, הבצק ממולא תרד, עם גבינה, בלי גבינה, הפטה, או בבולגריה קוראים לזה גבינה בולגרית, הם קוראים לזה יוונית, אבל הבלקן עם גבינותיו הידועות, כן? יינות קצת יותר חלשים ביוון, נכון? ביינות הם חלשים, יש להם את הרצינה הידועה, שזה לא יין שהייתי כותב אליו הביתה. שזה קוריוז, כזה מעניין לטעום.
בדיוק, רק לטעום. שזה יין עם שרף. שרף, בדיוק. זה מוזר. מישהו שפשוט בטעות נשפך נפל לו איזה גזע עץ על החבית של היין, וטפטף השרף. אז בוא נעשה, כן, נעשה. אבל זה מעניין. כן, זה מעניין. יש להם גם את הקוניאק הזה, המטקסה, שהוא קצת מתקתק. הוא כזה עתיר מתיקות, אז גם כאלה אוהבי הקוניאק האמיתי, אסור לקרוא לזה קוניאק, זה ברנדי, קוניאק זה רק בצרפת, אבל לאלה שאוהבים את המשקה הזה, אז שוב, היווני הוא לא הכותר, אבל אם אתה מדבר על אוזו ועל צ'יפורו ועל המשקאות, המסטיקה, שוב, מסטיקה, אגב, אלת המסטיק, שהוא עץ מאוד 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 נפוץ ביוון, וממנו מכינים גם מסטיק וגם כל מיני חומרים לתיקון החניכיים, שזה טוב, אבל גם משקה. שמכינים ממנו אלה המשקאות המובילים ביוון, בהחלט משקאות אלכוהוליים, רק לא להפריז. כן, מאוד נחמד, גם יש מין משקה קפה, שנקרא פרפה. פרפה, כן. מוקצף. שזה מוקצף. המון קצף, זה יותר קצף מקפה, מאוד חזק, מאוד מר, אבל אפשר לבקש סוכר וחלב, ואז נראה אנחנו מדברים לא על אלכוהול. כן, לא, זה לא אלכוהול, זה לא אלכוהול. פרפה, אבל זה נראה מאוד יפה. כלומר, הרבה אנשים אומרים, וזה כל כך מר, זה קצף מר, אבל הוא מצטלם מאוד יפה על החוף, שאתה יושב ככה בבית קפה עם הרקע של הים. בהחלט. זה נחמד. יפה. אוקיי, טוב, אז נעבור להודי. מה עם רודוס? מה תגיד על רודוס? גם, שוב, מקום שיש לנו הרבה מאוד טיסות ישירות. בהחלט. קודם כל, שוב, בבית היסטורי רק משפט אחד. אחד משבעי פילי עולם העתיק היה שם. עמד הקולוסוס, הפארוס, מגדלור הענק בכניסה לנמל. הוא היה. אנשים מעידים וראו אותו, אפילו ראו את השברים שלו, כי הוא התמוטט והוא היה כל כך יקר, שדדו את החלקים שלו, אולי צוללנים מיומנים יכולים לראות פה ושם עוד שבר ולזהות, אז זה בהיבט של אז. את רודוס היו עושים באמת פעם, אני זוכר, רק על חמורים, כן? עולים במעלה ההר על חמורים לבחור לך את המלון שלך, חופי רחצה, אני חושב שאחד הדברים באמת שהמוכרים לישראלי המטייל, מהתקופה שאני התחלתי לטייל, שזה היה מזמן, באמת רודוס הייתה האטרקציה של מה שיוון נותנת לך. וגם טיולי טבע. טיולי טבע. ויש גם אלמנטים היסטוריים שקשורים אלינו, כי בעצם פה הייתה לנו תקופה שנקראת התקופה הצלבנית, שתי תקופות אפילו, שני חלקים, וכשהצלבנים בסופו של דבר עוזבים את ארץ ישראל, 1260, והאחרונים ב-1291 עוזבים את מבצר עתלית, אז הם עוברים לרודוס. עוברים לרודוס. קפריסין ורודוס, גם בקפריסין. עד שהעות'מאנים יכבשו את רודוס, ואז הם יעברו למלטה. אז יש כאן איזו המשכיות, ואנחנו בעצם רואים גם חומות צלבניות. כן, יש הרבה מאוד ארכיטקטורה צלבנית. וגם עתיקים, גם עתירים, אקרופוליס ברודוס, ובעוד עיר בשם לינדוס, אבל באמת, שוב, חופים ובתי קפה ומסעדות. כן, אני חושב שזו אטרקציה של יוון. כן. אוקיי. יש עוד נחזור מקום, רגע, עוד, כן. לגיאולוגיה? אז שנייה לפני הגיאולוגיה, אוקיי. זה אומנם לא אי, אלא חצי אי. ואני לרגע אחד חוזר ליוון היבשתית, והמפגש הראשון שלנו, כשעשינו סקירה של יוון היבשתית, דיברנו על חצי האי פיליו. פיליו. או פיליון, או פיליו, אותו דבר. מקריניצה בדיוק. אז בעצם, כשאנחנו עושים, זה מין בליטה כזאת, שנמצאת משהו כמו 4.5-5 שעות מאתונה, צפונה מאתונה, עם כפרים, ודיברנו אז על הכפרים, אבל כשיורדים לחופים, נכון, זה לא אי, אבל זה אותה תחושה. אתה נמצא על חצי אי, וגם שם חופים מאוד מאוד מוצלחים, מאוד מאוד שקטים. יולי-אוגוסט אין מקום שהוא נטוש לגמרי, אבל... כן, לאורך החוף יש שם חוף שנקרא קלה נרו, נרו קלה, או קלה נרו, המים היפים, כן? נרו ביוונית זה מים, אזור בהחלט יפה, ובאחד החופים הלא רחוקים משם, צולמה סצנה קצרצרה בסרט האמריקאי הידוע מממיה, עם מריל סטריפ, וזה כן, הסיפור הידוע, צולה שם סצנה קטנה, וקצת צפונית מעל מקריניצה, שהוא הכפר שממנו יש תצפית על כל המפרץ, ישנו גם שם כפר קטן בשם חניה,
כמו בקרטים, אותו שם, מסעדות שם, האוכל היווני בשיאו. באתר הזה בהחלט, אתר תיירותי מדהים, חצי האי פיליון. אוקיי, וגם כמו פיליון, אז יש קצת יותר צפונה את חלקידיקי. לא רחוק, שזה יכול להיות גם טיול יום מסנטוריני, אבל גם לבוא ליומיים שלושה, פשוט לשבת שם על החוף, נכון, זה לא אי, אבל... חצי. כן, בסופו של דבר... לא רחוק אנחנו נוסעים לאי, אנחנו רוצים את השקט, את הנופש, את ה... כן, אז זה עוד אופציה שהיא יחסית... בהחלט. יחסית נוחה, ולא דורשת את ה... לא רחוק מהמנזרים, אתוס, כן, זה באותו אזור, כן. כן, אז אוקיי, אז גיאולוגיה, בעצם אמרת שיש 3,000 איים, חלק מהספרים כותבים 2,000 איים, כי באמת השאלה איך סופרים, מה אתה סופר? כמה צריך להיות גדול סלע כדי שנספור אותו. כדי שנספור כאי. קצת צפונה לקרטים, נמצא האי סנטוריני. סנטוריני. והרבה פעמים משלבים את זה בטיול, כלומר, הדרכתי פעם טיול שהיה קרטים וסנטוריני, ואז בעצם טסנו לקרטים, זה היה הכל ביחד 8 ימים, טסנו לסנטוריני, לקרטים, ובאיזשהו שלב עלינו על מעבורת, באחד הימים עלינו על מעבורת, נסענו אני לא זוכר אם זה היה לילה 1 או 2, זה טוב וזה טוב, וזה באמת אחד האיים התיירותיים ביותר שיש ביוון, אל תתקרבו ביולי-אוגוסט, יצא לי פעם להיות שם בקרוז, איזה גם טיול שהדרכתי בקרוז שהגיע לסנטוריני, וזה פשוט כמויות של התיירים, הם בלתי נתפסות. גם כמויות תיירים. אז אנחנו מדברים על כפרים שנמצאים בגובה של כ-300-350 מטר מעל הים, וזה דבר מאוד מאוד מעניין, כי כשמסתכלים על סנטוריני ממבט על, אתה רואה מעין עיגול, העיגול הזה הוא לא שלם, אתה רואה חצי עיגול ועוד כמה חלקים שלו, כשבעצם מאוד קל, הדמיון שלנו באופן אוטומטי משלים עיגול, ואפשר לדמיין שהיה שם הר מאוד מאוד גבוה. ולפני כ-3,600 שנה, היה פיצוץ מאוד מאוד גדול. עכשיו, בעצם, אולי נעשה שנייה איזושהי הקדמה קצרצרה של גיאולוגיה. העולם שלנו, כדור הארץ, מורכב מקרום, היוונים קראו לו ליטוספירה, ליטוס וספירה, ספירה כדור, ליטוס זה אבן בעצם, קרום סלע. ומתחת לליטוספירה יש את האסטנוספירה, האזור הרך, האזור החם, שאנחנו קוראים בעברית המעטפת, ולמטה יש את הגלעין. היוונים לא התעסקו איתו, כי הם לא ידעו מה יש שם למטה. לא ידעו שם. כן. והקרום של כדור הארץ מורכב ממשהו כמו 20 לוחות מאוד מאוד גדולים, 20 לוחות טקטונים, שזה גם מילה ביוונית, טקטוניקה זה בנייה. ואנחנו נמצאים כאן בעצם על הקצה של הלוח האפריקאי, איזשהו שפיץ קטן. למרות שאנחנו משתתפים באירוויזיון, אנחנו בעצם מבחינה גיאולוגית בקצה של אפריקה, והלוח האפריקאי הולך ונדחס אל תוך הלוח האירו-אסיאטי, שנמצא מצפון לנו. סוגר את הים התיכון. זאת אומרת, שני לוחות טקטניים שנפגשים, נקודת המפגש זה הים התיכון. ופתאום במרכז הים התיכון אנחנו פתאום מוצאים תופעות של רעידות אדמה והרגש. איפה יש הרגש בים התיכון? קודם כל בדרום איטליה. נכון? סטרומבולי, וולקנו, אתנה, ליפארי, פוצוואלי, הרבה הרגש בדרום איטליה. דרום טורקיה, דרום יוון. נכון, ואנחנו מוצאים הרגש גם ביוון. כלומר, מה זה? אז סנטוריני. סנטוריני, שאתה בא לסנטוריני, אפילו היום עושים שם קרוז, ובאיזשהו שלב, הרבה פעמים בקרוז, כן, שייט. אם אתה בסנטוריני, אתה יכול לעשות איזה שייט, והרבה פעמים נותנים לאנשים אפשרות לקפוץ למים ולשחות קצת. לשחות. ואז אומרים לך, תשחה לשם, שם המים יהיו יותר חמים. חמים. למה זה חם? פשוט המקום עדיין פעיל. לוהט. מאוד מאוד פעיל. ולפני בערך 3,600 שנה, כלומר בערך ב-1,600 לפני הספירה, מה שקרה זה שכל סנטוריני, שהוא בעצם הר געש אחד גדול, התפרק, הוא התפוצץ. פוצץ. אנחנו קוראים לתופעה הזאת קלדרה של התפוצצות, קלדרה של פיצוץ. קלדרה יכולה להיות תוצאה של קריסה, כשהצלעות של ההר מאוד כבדות והוא קורס פנימה, וקלדרה, מהמילה קדרה. קדרה. יכול להיות תוצאה של התפוצצות. ונוצרה שם קלדרה באורך של, קוטר של 12 קילומטר מצד לצד, 7 קילומטר ברוחב,
והזכרנו קודם את התרבות המינואית, סיפרת בדיוק. על התרבות זה המינואית, הביא את איך היא הקץ פתאום שלה. נעלמה, בדיוק. אחת ההשערות שהולכת ומתחזקת ככל שעוברות השנים, שהפיצוץ הגדול הזה, איים שני איים שהם לא מאוד רחוקים אחד מהשני, יצרו גלי צונאמים ענקיים, שפשוט שטפו את כרתים, וחיסלו את התרבות המינואית הזאת. כן? ואחר כך השלב הבא, כמו שאמרת, זה הפלישה. תרבות המיקנית. זה ובסוף בהיסטוריה כן. של יוון. התרבות המיקנית כן, ואז הדורים. אבל כן, אז גיאולוגיה זה נושא מאוד מאוד חזק קובע הרבה במקום הזה. עובדות. וסנטוריני עצמה היא פשוט מהממת, כן? רק להגיע לפני יולי-אוגוסט והכל יהיה קצת יותר רגוע. להירגע. כפרים לבנים, בדיוק התפיסה שאני אומר אי יווני, אז התפיסה הזאת של הבתים הלבנים והחלונות הכחולים. כחולים והים הכחול. אז יש לנו במיקונוס ויש לנו בסנטוריני, זה בדיוק האיים האלה. מיקונוס, כן. כן. כן, בהחלט אפשר בנימה אופטימית כזאת לסיים. כן, יש עוד, הרי יש בלי סוף, כן, עוד עם לא רבים, חסר. שגם עם כאלה שעם טיסות, שאפשר לטוס. מדי פעם יש להיט, כל פעם להיט חדש. שמתווסף, כן. ועולה לכותרות. ודווקא לפעמים שווה אולי כן לקחת איזה להתעדכן. מעבורת, ולהתגלגל קצת יותר לאט, כדי להגיע למקום קצת יותר שקט, קצת פחות מוכר. ופחות מוכר ודחוס, פחות דחוס בייחוד. כן, טוב, אז 100%. אז אז תודה זהו. רבה על המפגש ועל הסקירה. אבחריסטופולי. כן. ו- שזה תודה רבה. תודה רבה, ובבקשה, ונתראה, אולי ביוון. כן, בשאיפה. אנביו.